ארכיון נזים יצחק, אני אתחיל מהסוף של הדברים שלך, אני בהחלט מקבל את האמירה ואת הבקשה לפי הצורך לרכך תנאים משפטיים, לא רק מול הקהל הרחב, אלא גם מול ארכיון. כמו שאתה אומר, גם שם יש מישהו שזקוק לתיווך. אני חושב שאנחנו, אני לא יודע כרגע אם אתה מדבר על סיטואציה ספציפית מהתקופה האחרונה, אבל אנחנו מנסים לעשות חלק מזה, עדיין באמצעות עורכי דין, עם המגבלות שלנו, אבל אתה צודק שיש שם, יש מה לעשות שם. אני כן רוצה רק לומר, כי בחלק מהשאלה פתאום שאלתי את עצמי אם אתה מדבר רק על ההסכמים מול הארכיונים, או למשל גם על הסכמים מול בעלי הזכויות, כי בכנזים למשל יש גם בעלי זכויות מאוד, מאוד אקטיביים. אני חושב שבמה שאנחנו מבקשים מבעלי הזכויות, תשמע, מה שאתה מבקש רלוונטי גם שם, אני חושב שהדרישה שלנו להנגשה חופשית היא קודם כל מבוטאת כלפי עצמנו, כלפי בעלים שאינם זכויות יוצרים. האם כשאנחנו פוגשים צלם שאומר, חברים, יש לי אוסף שאני מקווה להרוויח ממנו כסף, אז או שתקנו ממני אותו, או שלא לא תקנו ואני רוצה להנגיש אותו, אבל אני לא רוצה לתת שימוש מסחרי. זה בדיוק התנאים שאנחנו מסכימים להם. אנחנו לא מסכימים לקבל את התנאי הזה ממי שאיננו מחזיק בזכויות יוצרים. אנחנו לא מסכימים לקבל את התנאי הזה לגבי נחלת הכלל. עכשיו, לגבי החלק הראשון, האפשרות להתייעץ, אז יש כאן, קודם כל, יש הרבה מחשבות, יום העיון הזה, זה חלק מזה, אני מקווה שיהיה לזה המשך. אני חושב שהדבר החשוב שאפשר לעשות זה לדון ביחד ולהעביר ידע וללמוד ביחד איך אפשר לגבש מדיניות, איך ציינתי מתודולוגיות ותהליכי עבודה, איך אפשר לייסד תהליכי עבודה. זה ברור שאם כרגע יתקשרו אלינו מחר 20 ארכיונאים עם שאלות של כן ולא, יהיה לנו קשה לתת מענה. אבל כן יש מחשבות וגם תוכנית עבודה, ציינתי את הפרויקט של הילה בתחומים של תרבות חזותית, יש ממש פורום שצריך לקום שיהיו בו שותפים ארכיונים. כרגע זה מתוכנן בתחומים של הפרויקט הזה, וזה בהחלט יכול להיות בסיס להרחבה. כששואלים שאלה של כן ולא, אז לפעמים זה פשוט, ולפעמים זה פחות פשוט, וכאן צריך באמת לחשוב, הספרייה לא יכולה להפוך להיות יועץ משפטי של ארכיונים, אבל היא כן יכולה, כן אנחנו יכולים להגיע ביחד למצב שבו ארכיון ידע לגבי חלק גדול מהמקרים, האם מדובר בנחלת הכלל, ואנחנו נתייחס לזה עוד מעט, ובמושב השלישי אתם תקבלו את זה הרבה מידע, וגם איך אפשר להנגיש דברים שהם לא בנחלת הכלל, מה יותר מסוכן, מה פחות, מה זה שימוש הוגן וכו'. בואו נראה אם היה כאן עוד, עניתי? כן, עניתי? פחות או יותר, טוב. לגבי השאלה שלך, אם זה לגבי, רגע, שאלו משהו ספציפי, שאלתי בקשר לחוזה ספציפי שהעברתם לנו, שאנחנו אמורים לתת לבעלי הזכויות, שזה באמת היה, מה זה ניסיון משפטי ואילה ואילה, בלי שום התייחסות למטריה, לאנשים שיקראו את זה. אוקיי. אני כן, אתה הזכרת לי גם בכל זאת משהו אחד שרציתי להוסיף שהוא חשוב. ההסכמים האלה שאתה מדבר עליהם, בעיניי מבטאים מוסריות מאוד גבוהה מצד הספרייה הלאומית. הם אולי לא ממוסכים מספיק ידידותי, אבל מה אומר ההסכם בסוף שאנחנו פונים היום לארכיון ולבעל זכויות יוצרים? אנחנו אומרים, אתה נותן לנו רישיון על מה שיש לך בו זכויות יוצרים. האמת, בדרך כלל אף אחד לא יודע מה יש לכל אחד, בטח לא בחומרים ארכיונים. היינו יכולים להגיד משהו אחר. תחתום כאן ואתה אחראי לזה שהספרייה יכולה לעשות כל שימוש בחומרים. אנחנו הקדשנו
עשרות אם לא מאות שעות של דיונים רק בנקודה הזו, איך אנחנו לא מכשילים בעלי ארכיונים ובעלי זכויות יוצרים. גליה, ארכיון פתח תקווה. אז תראי, את תצטרכי קצת עוד לעזר בסבלנות, כי אני במקרה ראיתי את הדברים של רבקה הכינה, וזה כמעט כמו ספר על זיהוי נחלת הכלל. אז מה זו יצירה? אז צריך לחכות במושב השלישי, וכדאי. לגבי, הייתה שאלה לגבי נחלת הכלל, איכות גבוהה, שימוש שונה, שימוש מסחרי, והאם זה נקרא בתשלום. אז אני עושה הפרדה בין שני דברים. אחד, הספרייה מנגישה ברזולוציה נתונה. זה פונקציות של טכנולוגיה, מגבלות, לפעמים בלגן. בהחלט כשמישהו רוצה קובץ ברזולוציה גבוהה יותר, אז הספרייה גובה את עלות הטיפול. אני כן מבקש לומר שאין לזה שום קשר לשימוש הוגן ולשימוש מסחרי. זאת אומרת, א', שימוש הוגן לא קיים ביצירות נחלת הכלל. תכף אני גם מתייחס לשאלה אם זה אמירה חוקית או מוסרית. נחלת הכלל לא זקוקה לשימוש הוגן, ונחלת הכלל לא, אין בה איסור על שימוש מסחרי. לצורך העניין, גם אם מישהו רוצה לעשות פוסטר בבית ורוצה רזולוציה גבוהה, זה יעלה ממה שזה יעלה. אנחנו מקווים שבסופו של דבר הדאונלוד יאפשר גם את הרזולוציה הגבוהה. כלומר, זה לא משהו של החלטה איך למנף את הנושא. השאלה לגבי נחלת הכלל, המונח לא מוזכר בחוק זכות יוצרים, אבל הוא מונח משפטי, הוא לא מונח מוסרי. המונח אומר פשוט את הדבר הבא. החוק קובע תקופה שלאחריה פגה ההגנה מכוח החוק. אנחנו קוראים לדבר הזה, שהוא יצירה, ספר, שעברו 70 שנה מהמחבר, אנחנו אומרים, הוא כבר לא כפוף לזכויות יוצרים, הוא בנחלת הכלל, אוקיי? שמה שפריות מתנה ליצירה הגנה של הכלל. כן, זה בעצם כשאין זכויות, כשנגמרות זכויות היוצרים, מתחילה נחלת הכלל. עכשיו, לגבי השאלה, אז יכול להיות שזה היה מבלבל, אין גם משמעות חוקית לסימן copyright עם קו. אבל אני אגיד את זה עוד משפט, בעצם היה תהליך בעולם, אמנות בינלאומיות, שבעצם קבעו שאסור להכפיף קיום של זכות יוצרים לדרישות פורמליות. פעם זה היה אחרת, נניח בארצות הברית, כדי לזכות בהגנה, היית צריכה לשים את הסימן, וזה היה מקנה לך סעדים כאלה או אחרים, או לרשום. היום, בכל העולם, בעצם אין דרישות פורמליות לזכויות יוצרים. הסימון של המחיקה הוא פשוט סימון טכני.